נכנסתם לרעיון טכני ושאלו אתכם שאלה שאין לכם מושג איך לענות עליה. מה עושים? בסרטון הזה אעבור על שיטה פשוטה להתמודד עם שאלות טכניות מפתיעות שלא התכוננתן אליהן מראש. פתיח קצר ונתחיל. בסרטון קודם דיברנו על בניית תיק עבודות של מפתחי תוכנה והסברנו איך זה יכול לעזור לכם לצבור ניסיון משמעותי בתור מתכנתים ואפילו להשיג לכם רעיונות. היום אני הולך להתמקד בדיוק בשלב הבא של תהליך המיון, הרעיון, או יותר נכון, שלב הרעיון הטכני. היי, אני יניב ארד, ובסרטון הזה אעבור אתכם על הדרך שלי לענות לשאלות טכניות מפתיעות שלא התכוננתם אליהן מראש. השיטה שאסביר עליה פה מבוססת על הניסיון האישי שלי בתור מישהו שיריין מאות מועמדים לתפקידי פיתוח שונים והכשיר המון מתכנתים לאורך השנים. לפני שניכנס לשיטה שאני הולך ללמד, חשוב לי להעביר דבר חשוב. מעבר לתוכן של התשובות שלכם, ישנה חשיבות עצומה למה שאתם משדרים לאורך תהליך המיון. אני מדבר על ביטחון העצמי שלכם. הביטחון העצמי שלכם בא לידי ביטוי ברעיון עצמו. רואים את זה בשפת הגוף. כשאנחנו לחוצים יש לנו נטייה לזוז בחוסר נוחות. זה טבעי להתנהג ככה. אבל חשוב להיות מודעים לזה ונסות להתגבר על התופעה. אתם לא תאמינו כמה דבר פשוט, כמו להסתכל בעיניים ולהראות נינוחים יכול לעשות את ההבדל. ואגב, כדי להגיע לרעיון ממקום של כוח, עד כמה שניתן, כדאי לכם להתחיל לשדר ביטחון כבר מהרגע הראשון, וזה מתחיל כבר משיחת הטלפון הראשונה. אז איך זה מתבטא? כבר משלב הרעיון הטלפוני, ברגע שהתקשרו אליכם, קודם כל לא מגמגמים ולא אומרים תודה שהתקשרתם. זכרו, מתכנתים מנוסים לא מתרגשים מכל טלפון שמגיע. תחשבו ממקום של מישהו טוב ומנוסה. אתם צריכים לשדר פסון. ועדיין להיות נעימים ומנומסים. כדי לשדר ביטחון כזה, אני אפילו ממליץ לפעמים לחלק מהבוגרים שלי להגיד באמצע השיחה, תזכירי לי שוב מאיזה חברה אתם, רק כדי לראות מחוזרים יותר. נשמע טיפשי אולי, אבל מה שאתם משדרים ישפיע על כל המשך התהליך. ובהקשר הזה, עוד דבר חשוב. אם במהלך הטלפון הראשון שאלו אתכם, איך צברתם את הניסיון שלכם, ואתם תנו בקורס תכנות, אתם עושים לעצמכם נזק. זכרו, אסור לשקר, אבל גם אל תורידו מעצמכם. אז איך כן לענות? לבוגרים שלי אני מציע לענות בצורה הבאה. עשיתי סטאז' אחרי הכשרה אינטנסיבית בליווי של מנהל פיתוח. קודם כל זה נכון. ומעבר לכך, זה יוצר הרבה סקרנות לפגוש אתכם בשלב הבא, ונשמוע הרבה יותר טוב מאשר תשובה יבשה. כמובן, את התשובה הזאת תוכלו לתת רק אחרי שבאמת עשיתם לפחות 2-3 פרויקטים ברמה גבוהה. אחרי שהבנו את החשיבות של ביטחון עצמי לתהליך המיון, הגיע הזמן לגשת לעיקר ולהבין איך להתמודד עם שאלות טכניות שאתם לא יודעים את התשובה עליהן. השיטה הולכת ככה. נניח ששאלו אתכם שאלה שאין לכם מושג איך לענות עליה. אני מציע לענות בצורה הבאה. אני לא בדיוק זוכר את זה כרגע, אבל אין לי בעיה להשלים את זה תוך כמה שעות, ואני אשמח אם תבחנו אותי גם על זה. אני בטוח ביכולות שלי להשלים את זה. זה אולי נשמע לכם מוזר. אבל תזכרו שבתעשייה ככה עובדים, מתכנתים מנוסים לא משננים כמו טוקי. מה שבאמת צריכים לדעת הוא למצוא מידע וליישם אותו בעולם האמיתי. העובדה שאתם לא יודעים תשובה לשאלה מסוימת ברעיון לא פוסלת אתכם, וזה מאוד סביר שזה יקרה לפחות פעם-פעמיים במהלך רעיון טכני. ואגב, גם אם שאלו אתכם שאלה נוספת שלא ידעתם לענות עליה, אני מציע לענות תשובה דומה בסגנון. גם לזה אני לא סגור, אני מעדיף לתת תשובה שאני בטוח בה. אשלים ואחזיר תשובה תוך זמן קצר. השאלה היא, מה קורה בפעם השלישית שמתקילים אתכם? הרי השתמשתי כבר בתשובה הזאת, וזה יהיה מוגזם להשתמש בה בפעם השלישית. אל חשש, גם פה יש פתרון שאומנם דורש קצת אומץ, אבל עובד מעולה. והוא הולך ככה. אם שאלו אתכם פעם שלישית ואתם לא יודעים לענות, הדבר הכי טוב שתוכלו לעשות הוא לקחת יוזמה, להיות פרואקטיביים ולומר בביטחון, אפילו עם חיוך. טוב, אני רואה לאן זה הולך, ואני רוצה להציע משהו אחר. תנו לי להוכיח את היכולות שלי דרך מטלת בית. אני מאמין שבהתנסות עם הלא נודע, תרשים הרבה יותר משאלה כזאת או אחרת. בצורה הזאת, אנחנו בעצם מעבירים את הכדור לצד השני. נכון, זה לא מתאים לכולם. לא לכולם נוח לזרום ולהעביר את הכדור לצד השני. יחד עם זאת, מי שמסוגל יכול להרוויח הרבה מכך. ואתם אפילו תופתעו. מרואיינים שלוקחים יוזמה בצורה לא שגרתית, משדרים שהם חושבים אחרת, ובמידה ותוכלו לגבות את הדיבורים שלכם במעשים, זה אפילו יכול לעזור לכם בתהליך המיון. לסיכום, בסרטון הזה עברתי לשיטה פשוטה להתמודד עם שאלות שאנחנו לא יודעים את התשובה אליהן ברעיון טכני. המטרה שלי פה היא לא להפחיד אתכם, אלא להפך. זכרו שזה לגמרי בסדר, לא לדעת הכל. גם אם לא יודעים משהו, לא קרה כלום. לא מצפים מכם להיות מושלמים. אם רק תתקשרו את העניין הזה בצורה הנכונה, יכול להיות מאוד שיתנו לכם צ'אנס להראות את היכולות שלכם בצורה אחרת, במועד מאוחר יותר או במטלת בית. אם אתם מפתחים או מתביישים וחושבים שזה יכול לפגוע בכם, תדעו שזה בדיוק ההפך. להראות יוזמה רק מראה עליכם דברים מעבר ליכולת הטכנית ויעזור לכם להתבלט. עד כאן להיום. מוזמנים לשאול שאלות בתגובות ואשתדל לענות לכולם בהקדם. בהצלחה ברעיון.